יש פה שתי עבורות, עם אבירור ניצוצות בהתחלה. הראשון זה, גם השני זה כאילו המשך. הרבה תורות פה, הרבה פעמים זה ככה, שזה כאילו... צריך לקרוא פעם את ההקדמות, איך בדיוק אחות את הספר וכמה מזה זה... יש תורות שברור שהן קשורות אחת לשנייה. הוא אומר ככה, שלח לך אנשים. הכלל, כשאדם מישראל בא אל מקום אחד, הוא עובד השם שם, אז כל הניצוצות אשר שם הם מתביישים ממנו. כי הוא מגלה שורש ועיקר הבריאה. כי מאמר חכמינו ז"ל, לא ברא הקדוש ברוך הוא כולי. הוא מתכוון למאמר בשבת. לא ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, אלא כדי שיראו מלפניו. מה שהפסוק אומר, והאלוקים עשה שיראו לפניו. מי לפניו? אבל מי שמגלה את תכנית הבריאה, אז הוא כאילו מבייש את ה... אסביר את זה עוד רגע. ויראו את אותה עירה. אז כן, העירה זה בושה. ואז אם מתביישים בפניך, אז בקל יכול לכבוש אותה. וזה הכוונת שלוח המרגלים. למה שולחים מרגלים? כאילו שעשו רושם. זה ה... אחרי זה. והאדם צריך לפשוט עצמו, עכשיו בשביל שזה יהיה, כלומר, אם אתה מגיע לאיזה מקום, זה מה שנקרא שיש ביום יום פתגם מהרבה שחסיד עושה סביבה. הוא כותב שם שאם בן אדם לא עושה, לא יוצר את הסביבה שלו, אם הוא רואה שזה לא ככה, אז זה צריך לשבור אותו כמו קיסם, ככה, הביטוי שם. שחסיד עושה סביבה, ואם לאו, אז רק הדבר הזה, שאתה רואה שאתה, כאילו שאתה נגרר, או אפילו לא נגרר, לא נגררים אחריך, מספיק שאתה מרגיש שאתה לא עושה רושם, כמו שאומרים היום, להרשים. מה זה רושם? כאילו להשאיר רושם על המקום, שיהיה ניכר רישומו של הדבר, כמו לרשום. כשבן אדם מגיע, אז שהרישומו ניכר על המקום. אם לא, אם זה לא מזיז את העולמות, אם לא זזים באינוחות, אבל אינוחות זה תמיד דבר רע. אבל לא משנה, גם אם זה קצת רע. אז הביטוי שם שצריך לשבור אותך כמו קיסם. משהו לא טוב. אסביר זה עוד רגע עוד קצת, אבל אומר, אבל האדם צריך לפשוט את עצמו בגשמיות בכדי שיתבשו לפניו בכל הצוצות. ואז קובע שלנו, כלומר ש... ואם אתה... כאילו, מה זה ש... מתי מתביישים? או מתי... מתי הפשוט שכל העולם מתבייש ממך? כאילו, בושה זה כמו... זה כמו... כאילו, תפסו אותך. העולם כמנהגו נוהג, וכל העולם זורם עם זה שעולם כמנהגו נוהג. אבל אם מישהו הוא חי כאילו עם המון המון פיקחון, כמו שכתוב בתניא, שאם אתה נכנס לחדר והמלך ישן, אז לא יראים לפניו. כאילו לא... אז מה כמובן המלך ישן? המלך... אם הוא מלך זה הקדוש ברוך הוא, מלך אף פעם לא ישן, אז זה שם מלך ישן. פשוט שאתה מתייחס אליו כדבר ישן, כלומר שזה... מה זה הלא טוב של העולם? כל הלא טוב, כל העבירות הכי חמורות שבעולם, אז שלא יהיה, זה הכל התעלמות. כלומר, יש בן אדם עסוק בעסקיו, והוא כאילו... הוא לא שם לב על... כמו שיש ילד שהוא... כמה שילד לא מכבד את ההורים שלו, זה לא איזה משהו מזידי. היכולת שמשתלשנים מזה הרבה דברים לא יפים. אבל הבסיס זה שהפרופורציות בחיים הם כאלה שהדבר הזה לא טוב, אני מתעלם ממנו. כאילו, לא... זה הבעיה של כל ה... כמו שדיברנו שבוע שעבר, לא? דיברנו על תשובה. כן. אז גם שם אמרנו, זאת אותו נקודה, איך שהוא מסביר את תמיד בעיקר התשובה, שעיקר התשובה של האדם, עיקר החטא, כמו למשל בין בני אדם, זה שאני חוזר בתשובה הזו שלא אכפת ממך. מה עשיתי, לא עשיתי, לקחתי, שתיתי, אכלתי, אני צריך להחזיר לך, זה לא העיקר. העיקר זה קודם כל שאיך... מה היחיד תמצי שאכלתי לעשות כזה דבר, שבכללות אני לא סופר אותך. כי המעשה, הוא חשף את זה, אם לקחתי לך בטעות, עשיתי בטעות, אמרתי בטעות, הכוונה היא למה זה יוצא בטעות? כי בכללות אתה לא סופר אותי, אתה לא רגיש אליי. אז כבר הבסיס של כל חלק זה התעלמות. זה נקרא שהשם הוא כמו ישן. רק כבר ישן זה אחד שאפשר להתעלם ממנו. אז זה הכוונה במשל, לא כוונה ש... אז בעצם כבר להגיד שאתה ישן. מה זה הכוונה שאתה? אתה מתייחס להשם כדבר ישן, כדבר רדום. עכשיו, אם מישהו נכנס מאוד ערני, כלומר, אם נכנס באדם שהוא מאוד ער,
מרגיש שהם עוד צופים עליו. אז זה כאילו מעורר את ה... אי אפשר... כן, זה כאילו מפנה מבט על המציאות. נותן למציאות תחושה שסופרים אותך, שכן מסתכלים עליך. אז כולם נהים נורא, כמו שאם נכנס צדיק לחדר או מישהו, אז פתאום יש משהו ברשת של האדם שמשתה שפתאום כאילו מסדר את החוצה כזה, כאילו, מה מתיישר בכיסא? אם אתה יושב לבד בחדר, החסידים היו אומרים שבן אדם נמדד בבית הכיסא. כבר שבתחילת החסידות, הרבה מהמחלוקת והריבים, החסידים היה סביב בית הכיסא. הם הצמצוגים, הפשט היה ממש פשקווילים, זה עד היום יש את זה במוזיאונים. שהחסידים אומרים שהסוגיה של הצמצום כן פשוטו, לא כפשוטו, אז היה פשקווילים כאלה, שהחסידים אומרים שהקדוש ברוך הוא נמצא גם במקום הצורה בבית הכיסא. אז היו צוחקים בחסידים שעיקר המחלוקת שלנו זה עם הקדוש ברוך הוא. מי שאתה רוצה לדעת אם יהודי הוא חסיד או לא חסיד, אז צריך לבדוק אותו בבית הכיסא. כלומר, איך הוא מתנהג מאחורי דלת סגורה. עכשיו עוד פעם, מה הכוונה? אפשר להגיד שהכוונה שהוא הולך לבית הכיסא מתחבא לעשות אווירס, אז זה לא הפשט. הפשט זה אם אתה כאילו נכנס לבית, אתה מסוגל בסלון, לשבת כאילו... אם אדם בחיים שלו מסוגל להרים רגל על רגל, כאילו להתפרק, מה שנקרא, להתפזר, ביטוי מפורסם של רבי הלל, שאדם שלא מתנהג בינו לבין עצמו, כיוון שמתנהג אחרת מול אנשים, מאשר איך שמתנהג בחדרי חדרים, צריך לשרוף אותו עם החמץ בפסח, גם פתגם. פתגם מפורסם של רבי הלל, כן. מה הכוונה? עוד פעם, שכאילו זה שאלה של מצב נפשי, כלומר, אדם שהוא מרגיש ערני, דרוך, כי מסתכלים עליו, אז הוא לא... כי אתה יושב פה בחדר ומישהו נכנס, וזה משנה את הפוזיציה שלך. אוטומטית, כי זה עושה לך כזה, כאילו, אז זה צריך לשרוף אתכם החמץ בפסח, כאילו, זה הביטוי. כמו שבאופן בסיסי, לא, לא זה. עכשיו, גם בזה כנראה יש מדרגס, כאילו, אם אתה טיפה מסדר את הקולה או את הצברון, אולי זה בסדר. אבל אם אתה עכשיו יכול לשכב, נכנסת לבית כנסת, אתה רואה מישהו עם רגליים על הכיסא, אז זה לא שייך, זה לא, זה מדריך את הבן אדם, זה מה שהוא אומר, שכאילו, כשבאדם שהוא ירא שמיים, הוא מגיע למקום, אז זה עושה לכולם דריכות. כאילו זה, כולם פתאום מיישרים את הצווארון. וזה נקרא בושה, שמתביישים ממנו. עכשיו, אם אתה לא כזה שעושה ככה, כלומר, אם אני נכנס לחדר, וזה לא משדר, למה בן אדם משדר? בן אדם משדר ככה, אם הוא דרוך. זה כמו... אני שמעתי איזה פעם בקטמון, אחד החבניקי שאמר שגורנר, דנים איזה גורנר, עליו השלום, מזכיר של הרבי, אז הוא היה מגיע לארץ הרבה, משפחת, משפחת סלונים, חברון, מנוחה רחל, עם צאצאים של מנוחה רחל סלונים, אז הם מגיעים הרבה לארץ, היה תמיד מתוודד בחברון, בירושלים, ויהודי רציני מאוד, כל מקום שפעם שהיה מגיע לארץ, אני התוודד במקומות, אז הוא גם בא להתוודד פעם בית חב"ד בקטמון, זה אומר שהוא ישב בבית מדרש. הוא לא הכיר את גורנר, אבל כל וידאו, ואדם רואה וידאו של הרבי הרבה וחב"ד, אז תמיד בוידאוים, אז תמיד הרב גורנר נכנס, ושנייה אחרי זה הרבי נכנס. בכל מקום, כי הוא הולך לפניו תמיד, זה היה... זאת אומרת שאני יושב בה, אז פתאום אני רואה את גורנר נכנס, מה זה נבהלתי? כאילו באסוציאציות שלו במוח, זה כאילו התחבר לו עם זה שעוד רגע הרבי אמור להיכנס מהפתח הזה. אז זה הקפיץ אותי. אז עוד אחד, בן אדם שהוא עומד בתחושה שדרוכה, כשהוא מרגיש שמסתכלים עליו, אז הוא הולך דרוך. אז כשהוא נכנס לחדר, אז הוא משדר לכולם דריכות. אם הרבי נכנס, אז כולם קופצים. אבל יש בן אדם כזה שמרגיש שהנה השם ניצב עליו. הוא לא הקדוש ברוך הוא, אבל הוא מרגיש שהוא עצמו לא מסוגל לשבת רגל על רגל. אם הוא לא אף פעם, הוא חוסיד, כמו שאמרנו קודם. אז בן אדם כזה יש לו עמידה שמקרינה, שמביטים עליו. אז כשהוא נכנס לחדר, אז זה גורם לאנשים להרגיש שמביטים, כאילו, מבט. מה זה מבט? מבט הכוונה שאכפת. מישהו ששם לב, שהוא נוגע. אותו דבר זה צדיק. למה כשצדיק נכנס את הנדרך? אז יש ציור חיצוני, שסתם, זה באדם מכובד, אני לא רוצה שיתפוס אותי בכלכלתי. אבל למה צדיק דרוך? הצדיק דרוך, בגלל שהוא מרגיש שהנה השם ניצב עליו. הוא לא כל הארץ כבודו, הוא הביט עליו, בוחן כליות ועליו. אז אם אני יושב פה, כל מי שנכנס, אז אני...
אז אני מרגיש שהוא מסתכל עליי, אז אני נמדד, אז אני יותר דרוך. אבל אם נכנס צדיק, אז הוא לא סתם מסתכל עליי, הוא מקרין לי, כי הדריכות שלו מקרינה את מה שהוא מרגיש, שהשם מסתכל עליו, ניצב עליו. לכן הוא מקרין לי שהמציאות זה משהו שמאוד מתעסקים איתו. זה מאוד מעסיק את הקודש ברוך הוא מה שקורה פה. עכשיו, מי זה מאוד מעסיק? אז אני עושה דריכות, אי אפשר לשבת רגע הרגע. זה נקרא במובן הכי פשוט שחסיד עושה סביבה. עכשיו, הדבר הזה, כאילו שמעורר, כי הוא מאיר את כל הניצוצות, כי הוא מאיר את התרדמה של השגרה של החיים. כאילו שהכל הופך להיות בדווקא ולא בסתם. שזה לא... שכל המציאות היא לא סתם, היא בדווקא. זה כאילו כל הדבר הוא בדווקא. הוא מורגש. באמת, בינם כשהוא נדרך, אז מה הוא עושה? אז הוא מסדר את צווארון, מסדר את כל דבר. כאילו... אז גם אם זה היה בדיוק באותו מקום, אבל אני רוצה להזיז, זה לא רוצה להזיז את זה, כי קודם זה היה סתם שם, אני עכשיו רוצה להזיז את זה בדווקא. כן, אז כשאתה נדרך, אז אתה כל דבר, אתה כאילו... נוגע. למה? כי אתה כאילו מחזיר כל דבר למקום בדווקא עכשיו. לא דווקא שצריך אפילו לשנות, כלומר, אני חושב שזה היה מונח נכון. המציאות שלך מונח נכון, אבל... אבל הדריכות היא כאילו להגיד שזה משנה, שהכל משנה, שזה לא סתם. אז אם זה משנה, אז אני רוצה לשים את זה עוד פעם, דווקא. ואז בן אדם מרגיש שהוא בעולם יותר דרוך, מציא יותר דרוכה. עכשיו, אחד שהוא נכנס לחדר, אז אם הוא חי מול השם בדריכות, הוא מרגיש כאילו רגיש לזה שמסתכלים עליו, אז הוא מקרין שהמציאות זה משהו שמסתכלים עליה. ואז הוא מדריך, הוא דורך, איך אמר לדעת המילה, יוצר סביבו דריכות. כאילו כשהוא נכנס פנימה, מסתכלים עליו, אז, אז, אז אחד שישב עם רגל רגל, אז הוא רואה אותו, אז הוא... כאילו, קרה משהו. כאילו, אתה רואים לך על הפנים שקורה משהו. זה מה שהוא כותב כאן. אז כשבאדם ישראל בא למקום, מה פשוט שאדם בא לעבוד את השם. אז מה זה לעבוד את השם? לעבוד את השם, הכוונה שיהודי מגיע למקום, והוא אומר לעולם סביבו שכל מה שאתה רואה פה זה לא סתם, זה שהכל נהיה בגבור. כל המציאות זה שהשם יתאווה שלו דירה בתחתונים, דבר שככה פה, הוא משדר שהכל בדווקא ולא בסתם. זה נקרא עבודת השם. שיש נוכחות מהשם עוצמי המציאות. העולם מתבייש ממנו. לא ממנו, מהיהודי. הוא מתבייש מעצמו. כן? האדם מתבייש מהרפיון שלו. כאילו מהסתם, מהסתמיות שלו. אז אם הוא שכב עם הפופיק למעלה, אז הוא מזדקף. עכשיו, אם אתה נכנס למקום והנוכחות שלך לא מקרינה מבט כזה של השם עליך, אז ממילא זה לא מקרין למציאות שככה השם מסתכל עליה, ואז היא לא מתביישת. אז אם אתה נכנס לחדר ומישהו שוכב רגל על רגל, והוא לא מזדקף, אז צריך לעשות איזו תשובה. מה שכתוב שם ביום, שחסיד עושה סביבה. ואם לא, אז צריך לשבור אותו כמו קיסם. מה צריך לשבור אותו? צריך לשבור אותו שאתה, כי אתה רואה מישהו שרואה ברגל הרגל והנוכחות שלך לא, הוא לא מזדקף מזה, אז זה מקרין לך שאתה גם רגל הרגל, שאתה רפוי, אתה חלק מהרפיון, אתה משתלב טוב עם זה. אבל זה לא, המציאות לא מתביישת ממך, מה גם, היא לא נדרכת בפניך. אתה לא מקרין יותר דריכות מהרפיון שאתה רואה מסביב, אתה משתלב מזה טוב. כי אם היית מקרין דריכות, אז כשהיית נכנס, אז אנשים היו... כאילו נחשפים למבט אחר של הקדוש ברוך הוא למציאות, היו נדרכים, היו מתביישים, מעצמם, כן? אז אם זה לא קורה, אז צריך לעשות איזו תשובה. אז לפי זה הוא אומר שזה מה ששלחו את המרגלים. המרגלים, כל מה שמשה רבינו שלח אותם, זה כאילו, זה כמו ריכוך ארטילרי לפני שכובשים יד, כאילו, רק שיראו אותם. איך יוצא, זה הציור. הוא שלח אנשים נשיאי העדה, בשביל שהגוי, ככה אפשר להגיד שזה באמת הדוגמה הכי פשוטה של מה גוי רואה אצל יהודי. לכן זה יכול גם להיות סיבה לאנטישמיות. כאילו שאתה, כולנו פה שוכבים הפופיק למעלה לחוף בכיף. עד שמגיע פה איזה יהודי. אלפי הבדלות, זה כמו שאותו האיש הרשע כתב בספר שלו. בדיוק ככה הוא כותב במיינקאמפ. שהיהודים הם הרעילו את האנושות בדריכות יתר.
שכולנו היינו אחלה, היה סבבה, כמו השימפנזות והקופים, ויותר מפותחים היינו זה. עד שהיהודי בא והתחיל לעשות פה מצפון, ומוסר, והוא הרעיל את התודעה האנושית. מה הכוונה? שהוא הכניס כאילו דריכות, ומזה באים כל המחלות כולם, כל הנרבים והגידולים, זה הכל בגלל היהודים. למה? כי הם שיבשו את הסיסטם. הכניסו לו איזה, כאילו משהו לא מן העניין, איזה אקס משינה. ופתאום כאילו איזו תחושה שמביטים על זה. זה הרס אותנו. אנחנו לא יכולים לחיות בטבעיות. אף אחד, אפילו בחדרי חדרים, כבר לא יכול להרים את הרגליים כמו שצריך. כאילו זה, כל הזמן, זה רודף אותנו לכל מקום בגלל היהודים האלה. ועד שלא נשמיד אותם במציאות, אז לא נוכל לשכב עם הפופיק למעלה בנחת, לגמרי. וכמה שמנסים, ככה אותו אחד היה גוי רגיש. הרגיש לזה שאין, אני גם בחדרי חדרים, כשאני מרים רגליים, אני עדיין חושב ליהודי הזה שחושב שזה לא בסדר הזה. מעצבן אותי. אני לא יכול, כאילו, אני לא יכול לפרוק עול לגמרי בכיף. הוא אמר שזה מה שמייחד את עמלק. שהוא רוצה להיות אחרי החטא כמו לפני. בדיוק, נכון, יפה, בדיוק. אז זה מה שהוא כותב ככה בספר שלו אחד לאחד, שזה מה שיהודי עושה את העולם. אז באיפשהו בעולם, כל יהודי הוא כזה. למה? זה שמה ישראל, השם הוא כמו שם אחד, שעדי אתם כתוב. שכשיהודי קורא קריאת שמע הוא כמו עד, הוא מעיד, כמו שאמרנו קודם, שמישהו הוא דרוך, אז הנוכחות שלו מקרינה את המבט של השם. ואז הוא מדריך את כולם, כי זה עושה לכולם דריכות. אפשר להבין להם סולים אותנו. כן? עכשיו, או שהם סולים אותנו, או שזה בשורה. היום אפשר להגיד, שבי גויים שמחכים לבשורה כזאת. אז אותו אחד לא אהב את זה, עם אח שלו. עבר מן העולם. אבל יש הרבה גויים שהפוך שזה מה שהם מחכים. אבל גם אנטישמיות, כי מה זה אנטישמיות? זה כשיהודי נכנס דרוך. אם עכשיו גורנר היה נכנס לחדר דרוך ככה, ואז היה מתיישב בידך מרים את רגליים, אז היית רוצה להרוג אותה. זה אנטישמיות. כשיהודי נכנס והוא מקרין את האבט של השם, אבל אז הוא כאילו מנסה להיות עם הפופיק למעלה, כמו הגויים, אז מסתכלים עליו כאילו שוגע לגמרי. זהו, זה כבר עוד עניין. בכל מקום, זה מה שהוא כותב כאן. אז לפי זה, שליחת המרגלים, זה כאילו זה כמו לרקח את היושבי הארץ, כאילו הם עוברים פה בארץ, כולם מסתכלים עליהם, כאילו זה משהו אחרת מהמציאות, שאתם כאילו באים בדווקא ולא בסתם. כאילו כולם פה רוצים לחיות, אבל אתם יש לכם איזה, כאילו איזה, ועצם זה שחיים ככה, חיים בדווקא, זה מוציא את כולם משם, אתה מעורר את כולם. עכשיו, הם כאילו, זה יוצר בנפש, מה זה הדריכות הזאת? זה כמו פניות לשמוע. שברגע שזה כך אפשר לקט את כל הניצוצות. כי אם לקט את הניצוצות זה כמו להגיד שאני נכנס לחדר ואני מצליח לעורר את כולם להקשיב בשיעור. אם כולם מקשיבים, אז אפשר כאילו להגיד משהו. אבל צריך לעשות איזה משהו שיאסוף את עצומת לב. כאילו אם אתה סתם נכנס לאיזה מקום, כולם מפוזרים. הגעת תתחיל לצעוק, האנשים בנפש הם כאילו כל אחד בזרימה שלו. אז כמו שכתוב בחסידס, שבגמרא כתוב שרבא היה קודם אומר איזה בדיחה, כולם היו צוחקים. אתה צריך איזה משהו, אז באדם שיש לו נוכחות, כמו שכתוב שכל מי שיש לו בירת שמיים דבריו נשמעים. כלומר, הדבריו נשמעים, זה כבר לאסוף את הניצוצות. האם יש לך, אתה מקרין כזה עמידה דרוכה, אתה משדר את זה, אז המציאות היא כאילו קשובה לך. אז אתה יחסית בקלות, אתה אוסף את כל הניצוצות. וזה מה שהוא אומר כאן. אני אקרא את זה עוד פעם מהתחלה. זאת אומרת, שלח לך אנשים, הכלל, כשאדם ישראל בא אל מקום אחד, ועובד השם שם, ועובד השם הכוונה רק שהוא עובד השם. כאילו. שהוא כזה שבתודעה שלו הוא שליח, הוא בדווקא, לא בסתם. אז אחד שהוא כזה, כששליח נכנס למקום, זה נקרא שהשליח יש לו את כוח המשלח. כי הוא מקרין את הדרייב שמניע אותו בחיים. וכשהוא נכנס, אז הוא נראה באדם דרוך. וזה כולם כאילו מרגישים את זה קצת, קצת מרגישים את זה. אז כשהיהודי שעובד השם מגיע למקום, אז כל הניצוצות השרשה מתביישים ממנו. מה גם מתביישים ממנו? השרפיון של המציאות מתבייש. ואז מה הוא עושה? מסתקף. העולם מסתקף, מיישר את הצוואר. הוא בן אדם. למה? כי הוא מגלה שורש ועיקר הבריאה, הוא מגלה את מה שהשם לוקח ברצינות, שהכל בדווקא, לא בסתם. השם דרוך, הנה השם ניצב עליו, לא כל הארץ כבודו מביט עליו, בוחן כליות ולב, פסוק מהתניא של הרב. כי מאמר חכמינו זה, לא ברא הקדוש ברוך הוא כולי. ואז, ברגע שיש את הקשב הזה, אז בקל יכול לכבוש אותם. וזה הכוונה של לוח המרגלים הזה, והתבוננות יפה,
על מה שלחו את המרגלים. כי ידוע שכל השליחה של המרגלים, יש הרבה שיחות של הרבה הזה גם, שזה כל אפיזודה מוזרה. כאילו כבר ידעו מה זה, מה הולך שם, וגם זה לא היה בדיוק מרגלים, כתוב שאנחנו לטור את הארץ. אנחנו בגלוי, הם לא הלכו, כי זה סיפור שלה. לא חיפשו תחסדי מלחמה, אפילו הפוך, כתוב שזה היה החטא שלהם. כתוב שעיקר חטא המרגלים, ששלחו אותם לטור את הארץ, והם חיפשו תחסדי מלחמה. ואז הם אמרו, אז זה מסובך לכבוש, לא שאלו אותם, לא ביקשו מהם לחפש תחסדי מלחמה. אחד הביאורים ש... יש הרבה הרבה שיחות, יש בכלל הרבה דיונים על, על מה היה המהות המרגלים. אז לפי זה עבוד יפה. מה שהמרגלים זה היה ריכוך היעד. כאילו לעורר קשב. הם הסתובבו בכל הארץ, כל הגויים ראו אותם, ועצם הנוכחות שלהם יצרה קשב לשמוע את דבר השם. מה זה הדבר החדש הזה? ואז היה אפשר להיכנס, בית אם נכנסים מיד, כמו שכתוב, זה היה כאילו כיבוש ניסי. מה זה כיבוש ניסי? שכולם היו מקבלים את הנוכחות שלהם, אז לא היה צריך להילחם. ככה כתוב שאם היה בכניסה הראשונה. אז זה היה הכוונה של לוח המרגלים, אבל בשביל שככה יהיה, אז האדם צריך לפשוט עצמו מגשמיות בכדי שיתביישו מלפניו כל הניצוצות. ואז כובש אותם, אבל בשביל שזה יקרה, אז צריך להיות דרוך. מה זה לפשוט עצמי מגשמיות? זה נשמע כזה משהו גבוה, אבל זה מה שדיברנו קודם. כאילו שבאדם נתון, הוא לא בלוע בשגרה, הוא נתון במשהו מסוים. נקרא להתפשט, כאילו, שאני לא... שמה, אם אני מרוכז מאוד, כמו זאת שאמרנו קודם, כמו גרונר, למה גרונר הוא כזה, כולם נדרכים? כי הוא נורא דרוך. אז הוא חי מול הרב, הוא נורא דרוך. ואני נכנס בכזה, הרשת כזאת, אז כולם נדרכים, כשרואים בן אדם דרוך. אז להיות דרוך זה נקרא להיות מופשט מגשמי, כלומר שאני לא בזרימה של המציאות. אני, יש לי כאילו מטרה, יש משהו איזה, שאני מבוית עליו, אני דרוך עליו. אבל בשביל שהניצוצות יתביישו, אם אתה, כמו שאמרנו קודם, אם אני חלק מהזרימה של החיים, אם אני גם רפוי, אז אני נכנס לחדר, אז הרפיון הקיים מרגיש בנוח איתי. אז אני נכנס לחדר, אחד יושב ככה, הוא רואה אותך, מה העניינים? לא, לא מפריע לו, לא, זה לא עושה לו... אתה גם רפיון. אתה חלק מהרפיון הכללי. עכשיו, אז זה לא, יכול להיות שנכנסת נורא לחוץ, שואל אותך, מה קרה, התבאסת, זה יכול להיות כל מיני מנעד חוויות בתוך הרפיון הזה. אבל זה לא משהו מחוץ למתיקים, זה לא אקס משינה, זה לא מחוץ למכלול. כל עוד זה לא מחוץ למכלול, אז זה לא יגרום דריכות אצל השני. נכון שהוא יהיה סימפטי כלפיך, יכול להיות שהוא נחמד, אתה מסכן, אתה שמח, אתה באורות, מה קרה, זכית בלוטו, הכל טוב יפה. אבל אם אין מישהו ניצב עליך, אם אתה נכנס ואתה דרוך, אתה לא אומר כלום, מסתכלים עליך, נדרכים. אז אם אתה לא יוצר כזה אפקט, במציאות, אז אתה רפוי, אתה חלק מהרפיון. אז לכן, בשביל שזה יקרה, צריך אדם לפשוט עצמו בגשמיות, בכדי שיתביישו מלפניו כל הניצוצות. ואז הוא כובש אותה. וזהו הרמז שלח. ששלח, שילוח, זה לשון הפשטה. לשון וישלחו ויפשיטו. בראשית, אז על מה שכתוב, ויפשיטו בגדיהם, כתוב, אז הוא כאילו סתרגם שם, ואשלחו. כמו להשליך מעליך. אז לפי זה, וישלח מלאכים, הכוונה, שהוא כאילו תפס להם את תשומת לב מאוד חזק, שילכו דרוכים ויהיו אנשים מופשטים. לפי זה אדם מופשט זה כמו שליח. אם אדם שיש לו ייעוד בחיים, אז הוא מופשט. מה הכוונה שהוא מופשט? שהוא לא, הוא לא, נגיד זה אחרת, אדם שאין לו ייעוד, אז הוא עכשיו פשוט, הוא מחפש גירויים, הוא רגיש לגירויים. מגיב למציאות. הולך טוב, הולך לא טוב. כמו שיושבים דברים בטלים, רק זה שאין להם וקטור, זה עיגולים בלי יושר, לשון הקבלה, מי שמכיר את המושגים. יש עיגולים בלי יושר, אין וקטור, ברור. אז גם קורים דברים, כל חיים מתנועה, יש כל מיני התחוללויות, אבל זה הכל כאילו שלשלת אירועים. אז גם החיים יכולים להיות כאלה. יש הצעה טובה, אוקיי, מעניין, אתה עושה ככה, אתה עושה ככה, יש, אני חי מוגע, אבל אחד שהוא כאן, אז כאילו אי אפשר, המציאות לא יכולה לפנות אליו. כי הוא רץ. לא בהכרח בגשמיאס. הוא לא פנוי לגירויים. כי הוא, יש לו וקטור, יש לו כיוון. אני אקרא בן אדם דרוך. אז לזה הוא קורא להיות מופשט. שמופשט, הכוונה שאני מופשט מהסחף. כי אני, יש לי זרם. כי אני יוצר זרם, אז אני מופשט מהסחף. ואדם כזה, כמו בגשמיאס, הוא יוצר, כי הוא מתעל את הנהר החדש. יוצר דריכות בנחל. זה תורה אחת.
פנינה יפה. אז זה נקרא וישלח משה מלאכים לפניו את הוא עוזר. שהוא שלח מלאכים, אמר שהוא הפשיט אותם. למה איך הופשיט אותם? זה לפי זה, בזה שהוא נתן להם שליחות, בזה הוא עשה אותם אנשים מופשטים. כי מופשט זה כמו ממוקד. ובאדם כזה, כשהוא מגיע לארץ כנען, כשהוא מגיע לאיזה מקום, אז הוא יוצר מוקד של תשומת לב. וזה משנה, כמו לזרוק אבן לתוך נחל, היה כל מיני גלים, אתה זורק אבן לתוך נחל, הכל מסתדר סביב המוקד הזה פתאום. ואז יש קשב, אפשר לאסוף את כל הניצוצות. עכשיו זה, כמו שאמרנו, זה כאילו המאפיין הקיומי הכי פשוט של כל יהודי. כי כל יהודי, הביטוי זה יוצר סביבה. שצריך להיות כזה שיוצר סביבה. עדיי. הוא מעיד במה בדריכות שלו. אז כל מקום שהוא מגיע, אנשים מרגישים. לכן גם יש בזה קצת אנטישמיות. למה? כי זה עושה קצת לכולם להרגיש לא בנוח. לכן הוא קורא לזה בושה. אבל מה שאני מזדקף כשאתה נכנס, זה קצת בושה. בושה של מה? בושה ש... כמו הציור של שומר שנרדם בשגים והמפקד מגיע, אז הוא כאילו... למה? כי זה כאילו... תפסת אותי שלא מזיז לי באמת, כאילו שאני סתם. וזה יפס אותי. אבל אם מישהו שהוא לא המפקד שלו מגיע, סתם אחד. או שאם יש מפקד כזה שמגיע וזה לא עושה ככה, אז זו בעיה מאוד גדולה. אז זה לא... בסדר. סוף התשובה. נעשה עוד אחד. או יבואר, זו תורה חדשה, אשלח לך אנשים, יבואר פי פירוש רש"י על הפסוק ותצפנו, שלא יצפינה לכלב, זה כתוב על המרגלים, זה בהפטרה. בהפטרה זה גם מרגלים, זה מרגלים של יהושע, ביריחו. כשמתחבים אצל רחב הזונה, כתוב שתצפינו, הגיעו שני מרגלים. אז אומרים שזה הכלב ופנחס אליהו. ואז היא הצפינה אותם בעליית הגג, בקש, בעליית הגג. ושם לא כתוב ותצפנם, תצפנם אותם, אלא אותו, אחד. תצפנו. שלא יצפינה אלא לכלב. אז מה הכלל בדבר הזה? במקום שאפשר להעלות הניצוץ מן המקום ההוא, בקל יכולים לכבוש אותם. במקום שאי אפשר להעלות הניצוץ, אז אי אפשר לכבוש אותם אם לא בהתפשטות הגשמיות. אז עוד דבר. הוא מוסיף פה, כי הוא מחדד את ה... לכן אמרתי, זה לכאורה זה המשך לתורה הקודמת, אולי הוא אמר זה באותו זמן. כל מה שאמרנו קודם, זה רק כשיש, כאילו, כמו הביטויים קליפת נוגה וקליפת מאה, או בכלל קליפה וקדושה. כלומר, אם יש משהו שאפשר להעלות אותו, נגיד, זה כמו חיית תאורה, חיית מאה, מה ההבדל בין חיית תאורה? זה גם הפשט בהלכה. מה ההבדל בין פרה לנמר? הפשט הפשוט, שכל חיית תאורה היא מקבלת עול. כלומר, מרשימים אותה בקלות. היא דרוכה לקבל עול בקלות. יחסית. זה גם בטבע, טבע הבהמה. מה שהפסוק אומר, שידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. כאילו, שאפילו בתודעה של חמור ושור יש קצת הבדל. גם החמור, גם השור הוא בהמה, אבל הוא יודע... יש לו בכל זאת איזה רגישות לזה שיש בעל הבית. אבל החמור, גם כשהוא מתשתף פעולה, הוא רק יודע את האבוס שלו. כלומר, הוא רוצה אוכל. מי שיש לו טיפה חוש, אז ממש מרגישים את זה על החמור. זה לא אותו דבר. כמו שרואים, אי אפשר לביית נמר. זה לא, וגם אם כן, אז זה יהיה הרבה יותר קשה לכל פנים, לביית נמר. כלומר, הטבע שלו הוא לא כזה. יש לו יותר תוקף. זה מה שהוא רוצה להגיד כאן. אז כל מה שדיברנו קודם, שצריך להיות מאוד דרוך בשביל להדריך את המציאות, אז הוא אומר גם, זה תלוי. אם המציאות היא מצד עצמה הרגישה, אז לא צריך כל כך הרבה דריכות. כאילו היא ברת בירור. כן? אבל אם המציאות היא מאוד, מאוד גסה, אז עד שלא נכנס מישהו שמעיד חזק, נותן כיוון חזק, אז זה לא מעורר אותו. אז זה מה שהוא אומר כאן. אז מקום שאפשר להעלות אני צצות מן המקום ההוא, אז מקום שהוא בריר, נגיד טיפת נוגה, בקל יכול לכבוש אותם, אבל במקום שאי אפשר להיות הניצוץ, אז אי אפשר לכבוש אותם אם לא בהתפשטות הגשמיות. כלומר שעד שהבן אדם הוא לא ממש וקטור, הוא לא מחפש את המציאות. באמת מן הכנענים היה בלתי אפשר להיות הניצוצות. ולכן נאמר בהם לא תחיה כל נשמה, וכך היו צריכים להפשיט את עצמם בגשמיות. וכלב אשר אלה ניצוץ מרחב, הרי רחב בסוף מתחתנת עם יהושע כתוב, כן, שהתגיירה והתחתנה עם יהושע. אז הוא לא יפשיט עצמו חול. וזהו ותצפנו.
הכוונה שכאילו הוא השפיע עליה לא בלאפס אותה, כי נגיד זה בעבודה, כמו שאמרנו קודם. ומה שאמרנו קודם, כל מי ש... לפי מה שדיברנו עד עכשיו, אז כאילו כל אחד שבא להשפיע הוא צריך להיות כזה שכשהוא נכנס כולם. אבל הייתי יכול להגיד אחרת, הייתי יכול להגיד אחרת גם. שאם עכשיו אתה הולך לאיזה פסטיבל עם החבר'ה, אתה רוצה... אתה צריך... אם פה כל פעם שאתה נכנס דוס, אז כולם כאילו מרגישים קצת לא בנוח לידך, אז אולי זה לא טוב. זה העירה, אבל אולי שצריך שיהיה להם עירה. כן, אבל אולי... כי אפשר להגיד הפוך, לא? אפשר להגיד כן, מה, עכשיו זה... רק מחכים שתלך, כאילו... אבל אם אתה יכול לבוא ולרצח בה כיתם לגמרי, לזרום איתם, כאילו, גם לכבוש את המרכה עם מי בבית, אז זה אולי יותר טוב. אז הוא אומר, הנה חינמי, כלומר, אם מי שמדובר זה יהודי, שהוא, עוד פעם, הוא... כאילו, הוא ברח לי. אבל הוא נוטה לבירור. לא צריך לשבור אותו. אבל זה לא איזה חידוש שהקדוש ברוך הוא מעניין אותו. רק צריך, כאילו... רק צריך בפועל לדברר אותו. אבל... כן, להזכיר לו. אז עד הבא. אז לא חייב להיות אחד כזה ש... לא, אתה יכול לבוא בתוך המקום שלו ותקשר איתו את הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אבל אם זה אחד כזה שהמקום שלו זה נפרד, אז אתה חייב להוציא אותו מעצמו בשביל לדברר אותו. אתה חייב להיות... זה אנטישמיות. יוצא גוי, תמיד יהודי מעורר קודם איזה אנטגוניזם. כי הוא קודם כל... מה זה אנטגוניזם? קודם כל הוא מתעמת איתו קצת. כי הוא מתעמת עם ההנחה הקיומית שאפשר לזרום על החיים שלי ואין דין ואין דין. וכל עצם הנוכחות שלך מתעמת איתו. אצל יהודי רפוי זה לא מתעמת איתו. כלומר, הוא, לא, הוא מראש לא עדוק על זה. הוא רק נמצא שם, אבל הוא לא עדוק על זה. אבל זה לא המצב הקיומי שלו. זה ממש, זו שאלה פרקטית בהשפעה. האם אני יכול לדבר, כאילו להיות סחבק איתך לגמרי? אז הוא מקודם, אז אם אתה, אם מי שאתה בא לברר אותו, הוא באופן מובנה, הוא פנוי לזה, רק צריך בפועל להזכיר לו, כמו שאמרת, אז אפשר להיות סחבק איתו מראש, כאילו לא חייב לדרוך. וזה נקרא שהוא בולע אותך. כי אתה יורד אליו, זה נקרא ותצפנו, שרחב בגלל שהיא כאילו, היא ברחי, היא כלי, אז לא צריך שהיא, כי זה טבעי לה, היא לוקחת עוד, אתה יכול לרדת לתוך המקום שלה, ולדבר איתה בגובה העיניים, מה שנקרא. ואז עד רבה, אולי אפילו נגיד, לא כתב את זה פה, אז אפשר להגיד שיש אפילו מקום להגיד, שאם אתה יותר מדי כזה רב חשוב, זה סתם ועסת האווירה, כאילו, יותר טוב לשלוח להודו, איזה הודי כזה, שקצת יודע, להסתחבק עם החבר'ה. לא איזה רב זקן כזה שיותר מדי... יש לזה איזשהו אפקט, אבל אולי יותר טוב דווקא מי שיודע לרדת פנים. אבל אם אתה רוצה להשפיע גם על ההודים, נגיד, בהודו, חייב להיות עד, עדי אתם. חייב להיות בזה איזה אלמנט שהנוכחות שלך מוציאה, כאילו גורמת לדריכות. כי למה? כי בלי הדריכות, אז זה לא שיש פה קשב שצריך רק לדבר איתו, צריך ליצור את הקשב. הקשב לא נמצא בברירת מחדל של המציאות הזאת, ואז כי הוא צריך איזה שבר, כי הוא חייב להיות איזה מכה, איזה שבט, שבט מוסר. אז אם אתה לא מספיק מפשט שהנוכחות שלך קצת מבקרת את המציאות בעצם הדריכות שלה, אז אין קשב, אז לא יצרת את הקשב. אז אם הקשב כבר קיים, אז אפשר רק לתקשר איתו, אבל אם הקשב לא קיים, צריך ליצור אותו, אז באמת חייב להיות בהפשטה. ומה זה ההבדל בין הכנענים לבין רחב? שרחב כתוב ותצפנו, לא כתוב שזה... זה כאילו זה מקום שהוא כבר קשוב. וכלב אשר העלה ניצוץ מרחב, לא הפשיט עצמו חולה, וזהו ותצפנו. וכאן, ששלח משה אל ארץ אשר אין לעלות מאז או פעם, אז בואו מגיעים לארץ כנען. זה שיבת העמים לא תחיה כל נשמה, כלומר שזה זה הכל מציאות שלא... אטומה ערלה לגמרי. אין פה קשב. זה לא אנשים שמחכים לבשורה. מה רחב אומרת? שכבר שמענו עליך, כאילו. מה הציור? זה ממש הפשט הפסוקים. שרחב כאילו... חיכיתי לכם. כל העם פה כבר דרוך. אז הדבר, אפשר להגיד שזה גם, יש ביטוי בחסידות, בירור ראשון ובירור שני. אפשר להגיד שכל הדבר הזה לא איך מישהו, שיש בן אדם כזה, בן אדם כזה, אלא שזה בירור ראשון, בירור שני. מה שפעם ראשונה שנכנסת לבית חב"ד בחיים שלך, שמעת שיש דבר כזה, הקדוש ברוך הוא, אז כנראה מישהו היה צריך קצת כאילו ליצור אצלך כלי. אבל זה הותיר עליך רושם, כמו שאמרנו, שבאדם יוצא רושם.
ואז אתה כבר, כאילו הברית מחדל שלך השתנתה. פעם ראשונה שבן אדם שומע תורה, שומע קדושה אמיתית, אז בפעם הראשונה הוא כאילו, תמיד הוא חלף, במקרה הגעתי לפה, בטעות אפילו הגעתי לפה. וכששמעתי דברי אמת, ניכרים דברי אמת, אז זה גם הפתיע אותי. ובאמת, החוויה הראשונה זה תמיד גם קצת תוקף אותך. כלומר, אם זה ככה, אז זה תמיד גם קצת ביקורת, כאילו. להגיד שזה הפתיע אותי, זה להגיד שזה גם קצת כאילו הכניע אותי. כאילו, לא צפיתי את זה. אבל ברגע שזה הותיר עליי רושם, אז פעם הבאה שנכנסתי לשמוע שיעור, אני כבר באתי קשוב. אז כל המהלך הזה של כאילו רחב וקנען, אז אפשר להגיד כמו שזה היסטורית. מה, למה רחב כבר קשובה? כי היא אומרת שכבר... כבר שמענו עליכם, כי היה פה כבר איזה בירור ראשון, עכשיו זה כבר בירור שני. אז בירור שני לא חייב להיות בהפשטת הגשמיות. מה הדוגמה הכי טובה בזה? הדוגמה הכי טובה שכאילו בירור ראשון זה כמו לקחת אותך לצדיק גדול מאוד. כאילו, שזה בעיקר רק מאפס אותך. אחרי זה אתה יכול גם לשבת עם תלמיד שלו שהוא שלפר כמוך, אבל אפשר לדבר כבר, כאילו, לא צריך לעשות עליך ראשון. אתה כבר כאילו קשוב. כמו רשימו, בירור ראשון כמו רשימו. כן, אבל בירור ראשון הוא משאיר רשימו. אבל אופן, ברשימו יש תמיד צד של צמצום. יש בזה צד של, של דין קצת. גם אם זה הכי בכיף בעולם, עצם התחושה הזאת היא ש... שכאילו חשבתי שאני יודע מה זה יידישקייט, אבל לא. יש בזה ביקורתיות כלשהי. אבל זה יוצר שקע בנפש, כאילו זה כלי קיבול. ולכן יש בזה מכה, כי זה יוצר שקע. זה הדריכות. אבל בנם שהוא כבר שקוע, זו פעם, או שאני מצייר שהוא טיפוס כזה, כמו פרה לעומת חמור, שיותר... נוטה, או שאני מצייר שפשוט הוא עבר כבר בירור כזה, כמו שזה כבר בירור שני שלו, כבר מישהו כבר עשה לו בוקס, אז הוא כבר יש בו שקע, אז הוא כבר יותר כלי קיבול, אז לא צריך את הדריכות הזאת. אז לכן משה רבינו פה, שזה לגמרי בירור ראשון, ביאה ראשונה לארץ, אז הוא אמר להם להפשיט עצמם מן הגשמיות, וזה הוא שלח לשון הפשיט, להפשיט עצמם מן הגשמיות, זה הוא שלח לך אנשים, זה בוא לכם, זה מה שבהמשך לתורה הקודמת. טוב, זה זה כמה עשינו, כמה תובנות. התורה בארוכה קצת. רב, אז המסקנה מהשיעור זה שאנחנו מגיעים למקום, אנחנו רוצים לעשות את החיים הפשוט, שאם באנו שזה צריך להשאיר רושם ולגרום לאנשים להרגיש שהשם... אז זה גם, נגיד, שהדבר הראשון הזה, זה גם מדגיש את זה מאוד בשתי התורות, שזה לא צריך לעשות כלום. זה לקרות ממילא. אם אתה כזה, מה כן, אם זה לא קורה, אתה יכול לעשות תשובה. כבר, זה מה שכתוב שם ביום יום, שאם אתה לא רואה שזה לא ככה, כי כל מה שכתוב פה, אנחנו לא מכיר כעת תופעות בכלל, אז זהו, זה צריך לשבור אותך קצת שזה... אמור להיות ככה. אם יהודי שלא חווה אנטישמיות אף פעם, זה בעיה מאוד מאוד גדולה. זה מה שיוצא פה ב... הרים אומרים לך שאני פעם, צעקו עליי. From the river to the sea, לא יודע, משהו. ואתה אומר, כן, אני כל החיים עושה בלי, אף פעם לא פנו אליי. צריך לעשות איזו תשובה גדולה. זה כנראה זה... האמת, זה אפשר לעשות מבחן יהודי, אם אתה יהודי טוב או לא. הולך ליד הפגנה, אם אתה רצים עליך, סימן שאתה יהודי טוב. אם מתאמים לך, סימן שאתה... אם המציאות לא... אם אתה לא מרגיש המציאות כאילו נדרכת מולך, כמו שאתה לא... אתה חלק מהמכלול. זאת אומרת שאתה לגמרי חלק מזרמי השטח. אתה יכול לשים כפייה. אני רואה שזה מבחן דריכות, אתה דווקא מבחן השפעה. זה מבחן תוצאה גם, כי אתה לא יכול לעשות את זה. כי אם אתה תנסה לעשות את זה, כלומר, גם במציאות יש אנשים שיודעים לצעוק ולזעוק. זה חלק מהזרמים, זה לא נקרא דריכות אמיתית, כמו שאמרתי. שבאים אדם בועס, ואי בועי, לפעמים בלור, לפעמים זה כל חלק מהזרמים. דריכות הכוונה שאתה מקרין שיש משהו מחוץ למערכת שמביט עליה. זה, או שזה מקרין ממך, או שזה לא מקרין, או שאתה מרגיש ככה ואתה דרוך בפני זה, ואז המידה שלך משדרת את זה, או שלא. אבל אם זה, מישהו לא נדרכים בפניך, אז לבוא ולצעוק להם, יא נאצים, לא יודע מה זה, לא יודע, אין מה לעשות, אבל לא צריך לחפש ליצור את הרושם. אפשר לבדוק האם נוצר רושם, ואם לא, אז כדאי לעשות איזו תשובה. אבל אין מה לעשות, כי זה לא מלאכותי, משהו מלאכותי. אז לא, זאת אומרת שהרושם זה השפעה, הרושם הוא השפעה. יהודים מול יהודים. זה גם יהודים מול יהודים. שיש מן החופשיים והסטטרליסטים ואנשים כמונו. האם יש בו דרך השפעה? כאילו שמרגישים שיש רושם, אתה נכנס. אוקיי, אז מה שהוא אומר שרושם זה כבר השפעה. הנה חיניים, ברור שזה שיהודי. אפילו הפשט הכי פשוט, יהודי לובש כיפה. זה משהו הכי פשוט. אז כתוב שמה זה כיפה? כיפה זה להגיד לבאי עולם,
שיש אלוק הבא. זה פשוט. עכשיו באמת, אנשים רואים את זה, מה זה אומר להם? אז בדיוק איזה זה אומר להם, שאתה טוען שיש פה איזה מישהו. אוקיי, ואז הוא באמת, מה הוא עושה? זה כאילו... שמה, מה אתה בא לי לחוף הים שלי? כאילו, אני פה יושב עם הפופיק למעלה, וכשאתה נמצא, לא נוח לי לך. פתאום נהיה לי לא נוח, לשכב הפרקדן. אבל הוא חייב לו בגשמי, בנפש. כאילו, אני ברפיון. ורק הנוכחות שלך היא מציקה, למה אתה כזה... אתה כזה רציני, סיפור, סיפרתי, זה עוד פעמים קופה, אני לא זוכר מי זה היה, אחד ה... אולי זה היה פרופסור ברנו, ואחד בא לי התשובה המפורסמים בדור הקודם. הייתי הקטע שלו מספר איזה פעם. על איך הוא התקרב ליידיש, כי סיפרתי את הסיפור הזה וכמה פעמים, ואני כבר לא יודע לך... כל פעם אני אומר ששכח לי את הפרטים, אני צריך לנסות למצוא את המקור לזה. אבל הוא סיפר, ואני זוכר את הסיפור היטב, אבל זוכר אם זה היה... שהוא היה חלק מאיזה צוות בדוקטורט שלו, באחד מהתארים שהוא עושה, הוא היה צוות, חלק מצוות מחקר. הם היו 5 אנשים, נראה לי זה היה באלסקה, באיזה מקום שכוח כל, והוא סיפר שכאילו זה היה סיפור של מחקר של כמה חודשים, כשזה היה ידוע, אתה הולך לשם, ואז בחורף אין ניוד, כאילו, אין טיסות, אין זה, אז כאילו, כמה חודשים שאתה תקוע שם, אין זריחה, אין שם מקום כזה מוזר, שגרים שם אנשים, אבל מאוד מאוד... תחנת מחקר. כן, תחנת מחקר, לא יודע, זה קודם, משהו כזה. כמה חודשים, זאת אומרת שהוא היה שם עם עוד איזה אבו, הוא היה יהודי מתבולל בין מתבוללים לגמרי, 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 לגמרי. והוא אמר שמה היו עושים, אין הרבה מה לעשות, היו עובדים, היה להם הרבה מטלות. וכל סוף שבוע היו הולכים שם, יש שם איזה הערה או משהו, היו הולכים שם לבר, והיו שותים. וזה אומר שאחרי כמה חודשים, פעם אחת, ככה הוא סיפר, איך הוא התעורר ליהדות. שפעם אחת השתתו הרבה, ואז אחד מהפרופסורים שם, הדוקטורים, הסטודנט בזייר, העמיתים שלו, התחיל לקלל אותו. כאילו, פתח עליו אנטישביות. זה היה מאוד לא נעים, מאוד, לא, אנשים משכילים, רציניים, לא זה. ונגמר הערב, ובבוקר זה היה אווירה מאוד נעימה, והוא גם בא והוא התנצל, ומה זה עשה לי ממש, כאילו. קודם כל, לא ידעתי שיהודים שאני יהודי, אני לא ידעתי שאני יהודי. וכאילו לא היה בכלל, מה זה היה כאילו לא קשור, לא קשור אליי, לא קשור, כאילו. אז מה שזה הטריד אותו והטריד אותו והטריד אותו, וכאילו, ומה שהוא הרגיש שזה מטריד אותו. אז הוא התנצל בפניו כמה פעמים, עד שבאחד הפעמים אמר שאני לא מפריע לי. זה לא מטריד אותי, מה שאמרת. למה אמרת את זה? זה מה שהטריד אותו, כאילו. למה אמרת לי ככה? לא, למה אתה חושב שאתה יהודי? למה אתה חושב שאני יהודי? כאילו זה מה ש... כאילו למה אני עשיתי לך, עזוב זה, אתה אנטישמי, הוא כל הזמן התנצל שהוא אנטישמי, כאילו, שאמרתי הערות אנטישמיות. כאילו, חושב שזה מטריד אותו, זאת אומרת, זה לא מטריד אותי שאמרת הערות, זה שאתה אנטישמי, זה לא מפריע. למה זה קשור אליי? זה היה כאילו... אז הוא אמר, אז הוא שאל, באמת, כאילו. אז הוא אמר לו, מה, אתה לא יודע? לא ממש, כולם פה יודעים. כל שבת, כל סוף שבוע שאנחנו הולכים לזה ושוטים, כולם שוטים כמו שצריך, אתה לא שוטה כמו שצריך. אז הוא אמר, מה זאת אומרת, אתה שותה כמו שצריך, שותה כמו כולם. אתה לא שותה, איך הוא עושה לו? כאילו היה ברור לו שהוא יודע את זה. הוא אומר, כן, מה אתה? אתה לא יודע. נשכב עם הפופיק למעלה, זה לא הביטוי, הוא אומר, כי אתה לא יודע לשחרר את זה. כל הזמן אתה נשאר כזה. הוא אומר, שזה בא במקום חזרתי בתשובה. הוא לא ידע כלום, לא ידעתי שאני... הוא אומר, שפתאום כל שבוע... שאני מחזיק. לא, אומר, שכל זה שהוא היה הולך, פתאום הוא קלט את זה. שכאילו, לא, שזה עמדה נפשית, שכאילו, הוא לא יכול, כאילו, יש נוכח, יש תחושה, רגישות שמשהו ניצר, אז גם שאתה שיקור מת, זה לא מת. אני גם זוכר פעם ראשונה שנחשפתי לה באירופה, מדינות כמו בריטניה, אירלנד, יש שם קצת מכיר את תרבות השתייה שם. ומה שיש, לא מכירים בארץ, אני גם לא ידעתי שיש דבר כזה בעולם, עוד שלא ראית, סתם עכשיו אני נתפס לדוגמה, סתם איזו דוגמה, אבל באמת זה משהו אחר. יהודים באמת לא יודעים לשתות ככה, לא יודעים לשתות ככה, כאילו זה לא בגנים, לא יודעים, אין, זה לא קיים בכלול האישיות. שכאילו, האישיות, כאילו אדם, לא יודע איך לצייר את זה. אין לי אפילו מילים לצייר את החוויה. אז עוד מה, אז כמו שאמרנו קודם, הנאצי, אימח שמו, זה מאוד הפריע לו גם. זה נקודת האנטישמיות. לא, נתחיל לשתות. לחיים, לחיים.
זה לא יעזור, אבל אפשר לשתות. לכן אנחנו שותים קצת. כי ניסינו, בדקנו, ראינו שזה לא זה. כמו פעם בודקים שאנחנו באמת... כן, כל פורים, אתה יודע, פורים, וזה, זה, שום דבר, וזה פורים. כל יום שלישי בגלזגו זה יותר מכל הפורים שלך ביחס, זה לא... זה סיפור, אני מאוד זוכר שסיימתי את זה ממנו מאוד פעל לסיפור. שהחזיר אותו בתשובה שאמרו לו שהוא לא שותה כמו שצריך. וזה הוא חזר בתשובה. אז רואים גם מה כל יהודי יכול לחזור בתשובה. אז זה הוא התפרץ עליו, שהוא ביאס לו את ה... כי מה יצא מזה? זה בדיוק התורה, הוא קיים את התורה של ברדית שובה. שזה לא רק שאתה לא שותה כמו שצריך. את הנוכחות שלך דופק את המסיבה. עכשיו, מה, הייתי שותה, הייתי משתקר איתם כל שבת, בשקור. בכל זאת זה ביאס להם את המסיבה. משהו, כן, יצא עליו, יהודי מסריח, הרסת לנו את החיים. שכתוב ששיבת העממים אומרים, שגזלנים אתם, באתם לקחת ארץ שיבת אומות, מה אתם באים לפה? הכל היה פה סבבה, עד שבאתם. לחיים לחיים. אז היום רואים שגם אומות העולם כבר קשובים. השאירו מספיק רושם, שכולם קשובים היום. כולם כמו רחב. רחב זה האב טיפוס של הגר צדק הכי נקודה שיכול להיות. ובסוף יהושע בעצמו נושא אותה לאישה. אז היום כל אומות העולם כבר ככה. רק מחכים שתפתח את הפה כבר תגיד משהו. כולם כבר שיקורים מספיק. חיים לחיים.